טוב, בואו אני אספר לכם. איך אשתי הפכה להיות טריפולטאית כבדה מן כל... סבתא שלך טריפולטאית, נשמה, אני מרוקאית פינטו גאה, תקשיבו רגע. ההיילייט של בעלי בחיים זה קוסקוס ומפרום. קוסקוס, הכנתי לכם, ואתם כבר יודעים את המתכון, באמת אני קהל כזה, למרות שזה לוקח מלא זמן, כן? התפעול, כאילו אני מתפעל את הדרימי. אבל יעני 3 שעות, טורי, תעשי, אבל זה באמת קל, אין פה יותר מדי סיבוך. זה ממש לפי הספר. רגע, באו אליי אנשים, אז לא הייתי איתכם, בדיוק מזגתי קוסקוס. קיצור, קוסקוס מכינים אחד, לא במיקרו, באמת, תקשיבו, אין לזה סיבוך. זה פשוט קצת זמן, לא נורא. עם קצת זמן וטעים בבטן, תעבדו, לא יקרה לכם שום דבר. עכשיו, המפרום, אמא. קודם כל, אני לא שמה רסק. אני לא אוהבת במפרום לשים רסק, יש לזה טעם פש. וזה גם בלי טיגון, אתם קולטים, זה בלי טיגון. כמובן, מירב לימדה אותי, ג'וי, סתום את הפה, אתה לא יכול לאכול עוף. אתה לא יכול, אין לך שיניים, די. אתם יודעים כמה כסף הוצאתי לו על הווטרינרית ועל השיניים שלו? מספיק, זהו, אני לא מביאה לו אוכל יותר. רק בונזו וסלומונים בתנור. קיצור, תקשיבו, אתם לוקחים, ממלאים, אני שמה חזה עוף, עושה קילו, שימו לפי העין, את הטעמים, זה. מי שרוצה פירוט מדויק, כי יש כאלה שלא אוהבים לפי העין, תסתכלו בתיאור למטה, כתבתי לכם את המתכון. אין קל כזה, באמת, להכין מפרום זה הדבר הכי קל בעולם, שומעים? במקום לטגן, אני מכניסה לתנור 20 דקות, חום עליון, חום תחתון, שזה יתבשל, אבל לא ממש, כאילו אתה פוחד מה יהיה כמו פרא, לא. אתם יודעים, ככה, ממש בצורה הזאת, כי אני מעבירה אותו לבישול על הסיר. סבבה? שמה בצל קצת זה, כותבת לכם למטה במדויק בדיוק מה שמתי, מה עשיתי. פותחת טוב את כל התבלינים עם השמן, אין פה רסק, תראו איזה צבע. שמן, מים, רותחים, תבלינים איכותיים, the best של ה-the best, וכפה, קבלו איזה צבע, אין צבע כזה בארץ ובעולם, ואיזה טעם, יא בבא. עכשיו אני גם שמה חצילים, זכיתי בארץ חצילים כזה, וזה מושלם ברמות, ואין קל כזה, אם לא בא לכם לעשות קוסקוס, תכינו גם אורז דיאט זה גם סבבה, אבל תעשו קוסקוס, אמנם קצת זמן, אבל זה לא סיבוך, להוריד, לסנן, באמת לא סיבוך. ולבינתיים בזמן שזה המפרום בתנור וזה, אני מודעת את הקוסקוס בפעם השלישית, עושה ואחד, אימא'לה. ובבקשה, אחרי שזה היה על האש, קבלו את הצבע, קבלו את הדיגום, אימא'לה. חמתי מירב מעבירה הכל חמגשיות, אלי הוא מוזג לעצמו את האוכל. אני לא מוזגת לו, יש לו את החוקים ואת הכללים של עצמו, תמזוג לעצמך כפה, ואיזה צלחת, יא בבא, עם החריף והכל. וואו, וגם המרק אדום, ואימא אין נדיר כזה, אין, זו הצלחת של 60, מבחינתי זה נכנסה שבת, זה הדגל של נכנסה שבת, וגם כל הטעמים, כאלה טעימים, וכי זה לשבת, מה שמכינים לשבת זה הכי טעים בעולם. קיצור, יאללה, תכינו, תנסו.